משיח, משיח, משיח. אתה כבוד הרב, מדבר כל הזמן על המשיח, ולא רק אתה. איפה הוא כבוד הרב? איפה הוא? אז אני אגיד לכם, סוד גדול. המשיח חי, פועל, מה שמקובלים מגלים, נמצא בארץ ישראל המשיח. כן, כן, אותה דמות מסתורית שמדברים עליה, משתוקים, מתפעלים שהיא תגיע, נמצאת כבר בארץ ישראל, ופועלת פעולות נפלאות, זה מתחת לפני השטח. הדברים מתרחשים עכשיו בעוצמות אדירות, ועוד מעט זה יעלה מעל פני השטח. הציבור רואה, הציבור מבין שמשהו, משהו לא נורמלי מתרחש, רק הבחירות המוקיוניות האלה מראות את הקטסטרופה שבהנהגת המדינה. הכל שם מבולבל, הכל שם לא קשור, לא מבין מי נגד מי, מה, אין מצא, אף מפלגה אין לה מצא באמת, או לחוץ מהמפלגות הדתיות, מצא אמיתי, מצא עם תוכן, רק לעשות לשלוט רק זה. אלוקים לוקח להם, שומט להם את השלטון, כי הולך לעלות פה לפני השטח שלטון שחיכו לו 1950 שנה. מאז חובה בית המקדש השני, שהיה פה שלטון של מלכות, שלטון של תורה, מאז החורבן הנורא הזה, שיצאנו לגלות הקשה, מחכים לאותה דמות מסתורית שתבוא ותשלוט על כל העולם. איש אלוקים קדוש, מעל כוחות, מעל הטבע הזה, כוחות אלוקים נותן לו, הולך להתגלות פה. באדם שהולך לנצח את כל כדור הארץ, את כל המעצמות, בלי יריית אקדח אחד, כי אלוקים ילחם את המלחמות שלו. אנחנו מחכים להתגלות שלו, ברגע שההתגלות תיכנס, האירועים ירוצו במהירות האור. אנשים ירוצו ברחובות כמו משוגעים, אבל זה כבר יהיה קצת מאוחר מלחזור בתשובה. ולמה? המוח לא יהיה נתון לחזור בתשובה. המוח יהיה נתון איך לשרוד, איך לעבור את הזמן מהר וטוב. איך להינצל. זה הזמן. עכשיו, כשהיורים עוד לא התחילו, שיורים אדם מתחת לפני השטח, להביע את הגעגועים שלך. אבא, אני רוצה אותך. אבא, נמאס לי מהגלות. אבא, אני רוצה את בית המקדש השלישי. ואני אגיד לך, אבא, למה אני רוצה את בית המקדש השלישי? אני אכנה. כי אני שמעתי שאם יהיה בית מקדש שלישי, כל הצרות יגמרו. כל התחכים, המזימות, המחלות, האסונות, הכל הכל נגמר, הכל נמחק, אין את זה יותר. עולמו שמלך המשיח זה עולם פסטורלי, עולם שכולו טהרה, קדושה, שמחה, בריאות, כל הטוב שבעולם, מבחינה גשמית ומבחינה רוחנית. יותר לא צריך את הסרטונים שלנו, לא צריך לדבר איתך, להתחזק, את מתחזקת לבד, את צדיקה לבד. עולם שאנחנו קרובים לבורא עולם בשמחה, בכיף, בהתלהבות. אל תחייך עכשיו שאתה רואה את הסרטון ואתה אומר, מתי זה נראה לך כבוד הרב קורה? זה כבר קורה, זה כבר מתרחש. אתה לא מקובל, אתה לא צריך נסתר, אתה לא מבין בזה, את גם לא מבינה בזה. תאמינו לצדיקים, זה קורה ומתרחש. ועוד מעט אנחנו נתחיל לראות את זה בעיניים שלנו ממש. האירועים ייכנסו להילוך מואץ, אירוע, ירדוף אירוע, ירדוף אירוע, וזה יקרה בכל העולם, זה מלחמות בכל העולם. העולם לא כך מעניין אותנו, מה שמעניין אותנו כרגע זה עם ישראל במצבו. כולנו רוצים לזכות לתקופה הזו, כולנו חייבים לזכות לתקופה הזו. דבר ראשון, להתפלל על זה, ולהיות מוכנים לזה. זה עומד להתרחש כל רגע ממש. להתכונן לזה הפירוש, להחליט, אני משתנה, אני מתחזק. זה לא משנה איך אתה, זה לא משנה אם אתה חרדי או מסורתי, זה לא משנה באמת. זה לא משנה גם יש לך זקן ארוך כמו שיש לי, זה לא משנה באמת. להתחזק, להשתנות, להחליט אני חוזר בתשובה. חוזר בתשובה זה לא לשים כיפה עכשיו, זה לשנות את המהות שלך. גם יש לך כיפה ויש לך ציציות, תשתנה. תשתני גם אם את קורא לעצמך דתייה או חרדית. תשתני ואת יודעת שם בפנים מה צריכה להשתנות. יש באדם למקום, יש באדם לחברו, לא חסר לנו דברים להשתנות. וכאן בחומר אם אתה כרגע מגדיר את עצמך כמסורתי או פחות מזה, אתה ודאי חייב להשתנות. אנחנו צריכים כרטיסים לעולם המדהים הזה. אי אפשר להיכנס לעולם המדהים הזה שמלך המשיח בלי כרטיסים. הכרטיסים זה לעשות תשובה. הכרטיסים זה להחליט, אני משתנה. ואחים יקרים, אם המסר הזה יגיע, בוא נחשוב עכשיו לטוקיו. יהודים מטוקיו, נורווגיה, לוס אנג'לס. אנשים שלכאורה מאוד מאוד רחוקים, יש שם אנשים שבכלל לא ראו רב כבר הרבה שנים. בוא נראה אותך מביא את הסרטון לשם. הרב, איך זה יגיע ללוס אנג'לס? מה אני קשור? אתה הכנסת את הסרטון שלי, שיתפת אותו עם החבר שלום, עם החבר דוד, הוא שיתף עוד אנשים וזה הגיע ללוס אנג'לס ושם פתאום כמה אנשים שם בפאפ שורים את הסרטון בולה, אני שמעתי את זה מהרב שם ושם, אני כן שמעתי את זה פעם, שמע, אני פתאום חוזרים את שם בלוס אנג'לס. אתם מצילים חיי אנוש, אתם גורם למהפכה שתקרב את הגאולה ברחמים. אנחנו חייבים גאולה, אנחנו לא יכולים גאולה עם מלחמות עולם, אנחנו לא יכולים שעם ישראל נסבול, עם ישראל מספיק סבל. אנחנו רוצים גאולה ברחמים, אנחנו חייבים שעם ישראל יתקרב לבורא
כמה שאפשרי מבחינתנו, ואנחנו נזכה לגאולה ברחמים. זה בידיים שלכם. לא בידיים שלי, בידיים שלכם. כמה שאנחנו, הצופים התחזקו, כולנו צריכים להתחזק, אבל אתם הצופים עכשיו קיבלתם את הסרטון בהשגחה פרטית, התחזקו, וכמה שאתם תשתפו את זה, כמה שתפיצו את המידע הזה, שכל צדיקי עולם אומרים לכם, הגאולה נמצאת כאן עכשיו ממש. אנחנו בתוך הגאולה, עומד יצוף על פני השטח ונראה את זה מול העיניים שלנו ממש. זה הזמן שכולנו להתחזק. עכשיו, דבר ראשון, להתחזק, דבר שני, להפיץ, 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 להפיץ. בואו אחים יקרים, בואו נחולל את המהפכות, בואו כבר נשבור את הכוח של השטן וחילותיו. בואו נחזיר את כל עם ישראל לא רק לארץ, אלא לאבינו שבשמיים. הוא כל כך מתגעגע אלינו, הוא כל כך רוצה לחזור אלינו. בואו ניתן לו את האפשרות להגיע הביתה מהר. קדימה, בואו ניתן לו את האפשרות.